היי, מה העניינים? היום אני הולכת לצלם לכם סוף סוף את הסרטון השלישי בסדרת ההולים שלי מניו יורק. זה יהיה הסרטון האחרון גם בסדרה. אם לא ראיתם את שני הסרטונים הקודמים, אז אני משאירה לכם לינקים בתיבת המידע, תלכו תראו אותם ותעשו לעצמכם משהו לשתות, הם ארוכים. ואני חושבת שגם הסרטון הזה הולך להיות מאוד ארוך, כי יש עוד המון דברים שלא הראיתי לכם. אנחנו נדבר בין היתר על אלף, נדבר על קיקו, על הרבה דרגסטור. בקיצור, אני עכשיו הולכת להראות לכם, ואני גם מזכירה לכם שיש הגרלה, אז במהלך הסרטון אני אגלה לכם מה המוצר השני שאני מגרילה בנוסף לזי פלט שהראיתי לכם בסרטון של ספורה. סבבה? אז יאללה, בואו נתחיל. הדבר הראשון שנדבר עליו, קיקו. אני בטוחה שהרבה מכן נכנסתם לכאן בשביל קיקו. אני מאוד אוהבת את קיקו, ראש טיפור מקצועית במחירים ממש ממש סבירים. יש להם חנות אחת בניו יורק, היא נמצאת בקניון ווסטפילד, שנמצא באזור שבו היו מגדלי התאומים. עכשיו בונים את הכל מחדש. הקניון הוא תת-קרקעי, ראיתם אותו בוולוג, וקיקו נמצא ממש בסמוך למק, לספורה ולוויקטוריה סיקרט, אז זה באמת מקום מעולה לעשות קניות ביום קר וגשום. אז בואו נתחיל. הדבר הראשון שנדבר עליו זה מה שיש לי על השפתיים כרגע, וזה הליפסטיק הזה. זה ליפסטיק מאט. יש להם סדרה שנקראת Velvet Passion אני חושבת, וזה פשוט ליפסטיק מאט. המספר שלו הוא 320, הגוון שלו הוא נודי חום כזה, זה מה שיש עליי כרגע, זה מה שאמרתי. ככה הוא נראה, אתם רואות שהוא כבר משומש, אני כבר הכנסתי אותו לתיק שלי והוא בשימוש קבוע, אני מאוד מאוד אוהבת אותו. נודי יפהפה. מה שאני גם אוהבת בליפסטיקים של קיקו זה את האריזות המתמגנטות שלהם, שימו לב, אני מכניסה את זה והופ, זה מתמגנט, מגניב. וכמובן שאם קניתי ליפסטיק אז אני צריכה להתאים לו ליפ ליינר, עיפרון שפתיים, אז אני לקחתי את העיפרון הזה, הוא נקרא Everlasting Color והמספר שלו 402, וזה פשוט ליפ ליינר, שוב כמובן בגימור מאט, בגוון מין ורוד עתיק כזה, נודי. אני אעשה סווואץ' שלו ליד הסווואץ' של הליפסטיק. יש לו שני צדדים, זה הצד של עיפרון, ויש לו גם מין מברשת סמאג' סיליקונית כזאת, שאיתה אפשר למרוח ליפסטיק ולסרטט את הגבולות של השפתיים לדיוק מרבי, ואני מאוד אוהבת את השילוב של העיפרון ביחד עם הליפסטיק. עוד דבר שאספתי בקיקו ואני תמיד קונה את זה כשאני בקיקו, זה ה-eye base שלהם, זה פריימר העיניים שלהם, הוא אחד החזקים. אני משתמשת בו לשימוש מקצועי, כי אני יודעת שאני יכולה לסמוך עליו, שהאיפור של הלקוחה לא יזוז במשך כל הלילה. פשוט מעולה. אז אני ממליצה בחום, אם אתן בקיקו, תקנו אותו. גם אם יש לכם כבר פריימר, אתן יבוא יום תוציאו אותו מהמגירה ואתן תדעו לי. פשוט מעולה. דבר אחד שידעתי מראש שאני הולכת לקנות בקיקו זה את ה-Water Eyeshadows, וזה פשוט צלליות שאפשר להשתמש בהן גם יבשות וגם רטובות. אז אני לקחתי 2 ואני אראה לכם אותן מיד. זו הראשונה, זו צללית זהב מהממת, הגוון שלה, המספר שלה הוא 208, וזו השנייה גם כן מין חום זהב כזה, שימרית מטלית מהממת, המספר שלה הוא 200. טוב, פשוט מהממות. וככה זה נראה כשזה יבש. תתארו לעצמכם איך זה יכול להיראות כשזה רטוב. פשוט הורס. עכשיו חשבתי לקחת עוד צלליות מהסדרה, אבל אז ראיתי את הצלליות האלה. תקשיבו. מסדרת היי פיגמנט, wet and dry eyeshadow, אלה גם צלליות שאפשר להשתמש בהן רטובות ויבשות, והם לא משקרים שהם אומרים היי פיגמנט, אתם תכף תראו איזה דבר. זו הראשונה, המספר שלה הוא 18, היא פשוט צללית זהב מטלית, וזו הצללית השנייה, היא צללית גם כן מבריקה בצבע חום כהה, והמספר שלה הוא 08. ככה נראות הצלליות, הן ממש יפהפיות, אני מסתקרנית כבר להשתמש בהן. עוד דבר שאספתי מקיקו זה פשוט גלוס שקוף, המספר שלו הוא 100, הוא נקרא סופר גלוס, אני לא יודעת אם תמצאו אותו שם יותר, כי הוא היה בקלירנס, כאילו במחירות חיסול, אז אני לא יודעת, אבל בטוח יהיה להם כזה בסדרה כזאת או אחרת. זה פשוט גלוס שקוף, והאמת שזה הדבר הכי שימושי שאני חושבת שיכול להיות לכן בקיט, במיוחד למאפרות, כי הרבה פעמים אנחנו שמות ליפסטיק מאט ורוצות להפוך אותו לגלוסי, אפשר להשתמש על זה, עם זה על גבי כל ליפסטיק שהוא, על גבי עיפרון שפתיים, כל גוון שיש לכן, וזה פשוט רעיון נחמד, הוא כבר מלוכלך כי אני השתמשתי בו, אבל יש לו ריח מתקתק של הסוכר הזה, צמר גפן המתוק, מהמם.
אז זה מעולה, כאילו זה סופר שימושי. עכשיו בגלל שקניתי בסכום מסוים בקיקו, הייתי זכאית לבחור 3 לקים בגימור ג'ל, הם מגיעים פשוט לק ואת הטופ קוט שלו. עכשיו אין לי מושג מה הגוונים של הלקים האלה, מה המספרים שלהם, זה לא ברור לי. אבל אחד בגוון סגול לילך עם קצת נצנצים, והשני פשוט אדום. עכשיו כשהלקים בפני עצמם הם לא עמידים בכלל, אבל הטופ קוט בהחלט משפר את העמידות, והם החזיקו לי כמה ימים די יפה. וזהו, אז אם אתן נתקלות בסדרה הזאת היא דווקא די סבבה. לקים, אני יודעת, לא הייתי קונה אם לא הייתי מקבלת במתנה, האמת. הייתי בחנות של אלף, תראו איזה מגניב. אלף לגמרי הייתה חנות שרציתי ללכת אליה, אבל אמרתי לכם, כשביקרתי שם בוולוג אמרתי לכם, שדי התאכזבתי, החנות עצמה לא כל כך יפה, היא לא כל כך מושכת, וחשבתי שאני לא אקנה שום דבר, ופתאום ראיתי שלאלף יש מברשות חדשות, וזה לגמרי קנה אותי. אז ככה, אנחנו נתחיל עם המברשת שבה השתמשתי להנחת מייקאפ, זו ה-Ultimate Blending Brush, וזאת פשוט מברשת קבוקי על מקלון, היא דומה ל-F82 של סיגמה, אבל היא הרבה פחות דחוסה, היא מאוד מאוד נעימה ומאוד אהבתי איך שהיא מניחה מייקאפ, אז שווה, אני חושבת שהיא עולה $6 ואני חושבת שאפשר לקנות אותה ב-iHerb. הבאה שקניתי ובה השתמשתי כדי להניח את הקונסילר, זו מברשת הקונסילר שלהם, פשוט מין מברשת פלאפית כזאת, מאוד מאוד נעימה ורכה, והיא האמת עושה בלנדינג לקונסילר ממש ממש יפה, ואני מאוד מרוצה ממנה. אני חושבת שזו מברשת הקונסילר שאני הכי אוהבת עד כה, ויש לי המון מברשות יקרות שאני בקושי משתמשת בהן, אבל בזאת מאוד נהניתי להשתמש. לקחתי גם את המברשת הזאת, הדו צדדית הזאת לגבות, מהצד אחד יש לה מברשת לגבות, ומהצד השני יש מברשת שאיתה מניחים בעצם את החומר. אתן רואות בדמו, השתמשתי בה כדי להניח את הג'ל של ניקס שתכף נדבר עליו, והיא פשוט מוצלחת ביותר. זה אגב הליין החדש שלהם, מברשות שקופות כאלה, והן די יקרות יחסית למותג אלף. אם מברשות דרך כלל עולות $3 או $6, אלה עולות בסביבות $9-10. המספר שלה הוא 203 והיא מוצלחת מאוד מאוד, היה לי קל ונוח לעבוד איתה, מאוד אוהבת אותה. הבאה מאותה סדרה זו המברשת הזאת, זו מברשת שהמספר שלה הוא 103 והיא נועדה באמת להנחת אבקות על הפנים, אפשר להשתמש בה אבל גם להנחה של מייקאפ בגימור, כאילו במייקאפ שהוא קרם או נוזלי, והיא די סבבה, יש לה חיתוך אלכסוני כזה נחמד והיא דחוסה ברמה בינונית והסיבים מאוד רכים ונעימים, ובכלל המברשת מרגישה מאוד איכותית, הידית מרגישה שהיא במקום ולא זזה, שהמברשות של אלף לא מצטיינות בזה, אבל הסדרה הזאת מצוינת. עוד אחת מאותה הסדרה זו 104 שהיא מברשת קונטור, כן, היא מאוד מאוד דחוסה, הסיבים שלה ממש ממש צפופים ודחוסים, מאוד מאוד רכה, ואני השתמשתי בה כדי להניח את הברונזר של Physicians Formula שעוד מעט נדבר עליו, ובסך הכל היה לי נחמד מאוד לעבוד איתה. ויש לי כאן עוד שתי מברשות שלא הראיתי לכן בדמו, אז יש את המברשת הזאת שנקראת Contouring Brush, אנחנו רואות שהרבה חברות עושות מברשות כאלה שפשוט עוזרות לנו ליצור קונטור חד, ואפשר להשתמש עם המברשת הזאת גם עם קרמים וגם עם אבקות, היא מאוד מאוד דחוסה וצפופה, היא מרגישה די איכותית ואני אנסה אותה בקרוב. האחרונה היא המתוקה הזאת, ואם היא מוכרת לכן אז כן, היא ממש ממש דומה למברשת שקניתי בספורה, רק שזאת עלתה $6 והיא עלתה כמעט $20 נראה לי. הן מרגישות גם דומה, הסיבים כל כך רכים, וואו, אין דברים כאלה. פשוט מדהימה, מדהימה מדהימה. גם שוב הידית מחוברת ממש טוב עם הדבק, מרגיש מעולה. היא נקראת בלנדינג בראש ובאמת אמורים לעשות איתה בלנדינג כזה, הטמעה של החומר בעור, אפשר להשתמש בה עם מייקאפ, הסיבים הם סינתטיים אגב של כל המברשות, אז אפשר להשתמש בהן באמת גם עם נוזלים וגם עם קרמים וגם עם אבקות, אז אחלה מברשת. עכשיו את זאת ואת זאת, את השתיים האלה שהראיתי לכן של המייקאפ ואת זאת, אפשר לקנות ב-iHerb, ראיתי אותן שם ב$6, אני אשאר לכם קישורים למטה. את כל היתר עדיין לא ראיתי ב-iHerb, יכול להיות שאני אגיעו באיזשהו שלב. האתר של אלף, אני חייבת להגיד לכם, זה האתר של אלף שולח לארץ, אפשר להזמין מהם,
אבל אני שמתי לב שכשאתן רוצות לשלוח לארץ זה ישר מתרגם את המחירים לשקלים, וברגע שזה הופך לשקלים המחיר קופץ בצורה מגוחכת. אם מברשת כזאת עולה $6, שזה נגיד 24 שקל, אז באתר היא תעלה בסביבות 50 שקל. וזה מבאס, ולכן אני לא ממליצה להזמין מאתר של אלף, לחכות שזה יגיע ל-iHerb ואז להזמין. אבל אהבתי שאלף נותנים שקית אקולוגית, זה ממש סבבה. כמו שסיפרתי לכם בסרטון הקודם, עשיתי תחקיר לפני שנסעתי, ככה חיפשתי חנויות איפור מגניבות ומעניינות, ומצאתי שיש בסוהו חנות של בירצ'בוקס. אם אתן צופות ביוטיוב אמריקאי, אתן רואות שהבנות עושות הולים של בירצ'בוקס פעם בחודש, זה בעצם קופסה, אני חושבת שהיא קופסה חודשית שהם מקבלים, או שבוחרים באתר, אני לא יודעת בדיוק איך זה עובד, אבל אנחנו רואים את זה הרבה ביוטיוב. זו קופסה שיש בה בעצם בין 4 ל-6 מוצרים מוקטנים, ויש להם חנות מהממת, אני אנסה לשים את הפוטאג' מה שצילמתי שם, חנות נורא נורא יפה שאתן נכנסות, והיא נמצאת קודם כל בסו, שזה האזור הכי יפה בניו יורק לדעתי. אתן נכנסות לחנות ואתן רואות קודם כל, יש סקשן שלם של מלא קופסאות, אני מניחה שזה הקופסאות האחרונות שהם הוציאו, הקופסאות הן לפי קטגוריות, יש אנטי אייג'ינג, יש קופסה של לחות לאור, יש קופסה של איפור יותר. אני בחרתי בקופסה הזאת שהיא נקראת The Pore Genius Kit, שזה בעצם קופסה עם 5 מוצרים שאמורים לטפל בנקבוביות, לעזור קצת לצמצם את הנראות של הנקבוביות, אז תכף אני אראה לכם מה יש בקופסה. עוד בחנות אני יכולה לספר לכם שיש, אחרי שעוברים את הסקשן של הקופסאות, יש מדפים על מדפים של כל המוצרים שיש בקופסאות, אבל בגדלים מלאים, אבל המחירים שלנו קצת יקרים אם אתן שואלות לדעתי, ובסוף החנות יש אזור שבו אתן יכולות להרכיב קופסה בעצמכן, וזה ממש מגניב, יש המון קונטיינרים כאלה עם מלא מוצרים מוקטנים, ואתן פשוט מרכיבות לעצמכן קופסה איזה שבא לכן, המוצרים שבא לכן. אז אני ממש ממליצה לבקר שם, זה חוויה, זה נורא נחמד. עכשיו, הקופסה שאני קניתי, אני חושבת שהיא עלתה משהו כמו $12 או $13, ואני עכשיו אראה לכם מה בפנים. אז יש כאן כרטיס שמספר לנו מה יש בתוך הקופסה, ואני אראה לכם את זה ממש מהר. קודם כל מקבלים דוגמית של הפרופשיונל, זה הפריימר של בנפיט, שמים אותו לפני מייקאפ, מצמצם נקבוביות. ניסיתי אותו כבר פעם, הוא נחמד, חביב, אבל הוא לא שלט לי טוב בשומניות, אבל זה גודל ממש קטנצ'יק, אני אפתח אותו, תראו. זה ממש קטנצ'יק, דוגמית כזאת קטנה, וזה נחמד לקחתי איתי כשאני נוסעת או לא בבית. מקבלים פה סרום של קילס, דיברנו על קילס בסרטון הקודם, זוכרות? הוא נקרא Precision Lifting and Pore Tightening Concentrate, וזה נראה ככה, המוצר בגודל המלא עולה $64, המוצרים של קילס הם קצת יקרים, אמור שוב לצמצם את הנקבוביות. יש כאן מוצר של דוקטור ברנט, זה מותג שאף פעם לא ניסיתי, ובגלל זה, זו אחת הסיבות שלקחתי את הקופסה הזאת, כי רציתי לנסות מוצרים שלהם. הוא נקרא Pores No More Cleansers. יש כאן עוד מוצר של אותו המותג שנקרא Pore Derma Brushen, וזה גם עוד איזשהו תכשיר לניקוי הפנים שאמור לטפל בנקבוביות. ולסיום יש לנו כאן מוצר של חברה קוריאנית לדעתי שנקראת טוני מולי, זה נקרא Egg Pore Nose Pack. יש כאן כנראה איזשהו ג'ל שהוא עשוי מקליפה של ביצים, שהקליפה ממש תכונה, ושמים את זה על האף, וזה אמור לטפל בראשים השחורים על האף. וזה השלל שלי מבירצ'בוקס, ממש ממליצה לכן, לכו לחנות הזאת, היא מגניבה. הייתי Century 21. Century 21 זה קולבו מאוד גדול, יש אותם גם ממש בסמוך לקניון ווסטפילד, בדאונטאון של ניו יורק, ובקולבו הזה יש המון מותגים יוקרתיים, אבל בסטיילים, כאילו במחירים ממש טובים, יכול להיות שהם מביאים עונות קודמות, אני לא יודעת, תיקים, נעליים, בגדים, כל מה שאני יכולת לחשוב עליו במחירים ממש טובים. בקוסמטיקה כמובן אין דבר כזה כל כך סטיילים של סוף עונה, זה הרבה פחות, אבל כן יש הנחות שוות. אז הדבר הראשון שאני רוצה להראות לכם שרכשתי זאת הערכה הזאת של קליניק. זו ערכה לטיפוח העור שאמורה לטפל בעור שמן, והיא כוללת מוצרים ממש שווים. קודם כל היא כוללת את התרחיץ הזה, הוא נקרא
Liquid Facial Soap Oily Skin Formula, וזה סבון נוזלי לטיפול בעור שומני. אני משתמשת בו כבר והוא נותן לפנים תחושה מאוד מרעננת, ואחר כך באמת העור הופך למט, ואני מאוד אוהבת אותו. הוא מנקה גם את העור ממש טוב. עכשיו מה שנחמד בערכה הזאת שלכל מוצר גדול הם גם שמים את אותו מוצר רק בקטן כדי שיהיה אפשר לקחת כשנוסעים, וזה די הגיוני כי אם מישהי מתחילה בטיפול בסדרה של קליניק אז זה טוב שיש לה גם את המוצרים לקחת איתה למקרה שהיא נוסעת, כי הגדולים הם ממש גדולים. הדבר השני שיש זה את הדבר הזה, זה ה-Clarifying Lotion, והוא בעצם זה מי פנים לדעתי שמנקים את העור. את זה עדיין לא ניסיתי, זה מגיע עם משאבה שצריך לחבר, וגם זה מגיע עם התינוק שלו. הדבר האחרון שמגיע בתוך הקיט זה ה-Dramatically Different Moisturizing Gel, שזה בעצם ג'ל לחוט ששמעתי עליו המון דברים טובים, וכמובן הוא מטפל בעור שומני, מגיע כמובן עם הבייבי שלו, ובו עדיין לא ניסיתי, אותו עדיין לא ניסיתי, אני מאוד סקרנית לנסות, וכמובן שזה כיף תמיד שיש תיק כזה שקוף, תיק הרחצה, תמיד כיף שרואים מה יש בתיק, אז זה גם משהו שיהיה לי בשימוש בטוח. וגם כמובן שקיבלנו את הדבר הזה, זה עוד קיט תיק איפור שיש בו כמה מוצרים ממש חמודים, זה היה מתנה עם הערכה, וכמובן שזה אחד הדברים ששכנעו אותנו לקנות את זה, למרות שלא הייתי צריכה שכנועים, אוקיי? אז נראה לכם מהר מה יש בתוך הערכה. יש את הדבר הזה שזה בעצם מין פלטה קטנה ומתוקה של צלליות וסומק. אני ניסיתי כבר צלליות של קליניק והן מעולות, יש לי פלטה של 4 צלליות שאני מתה עליה. יש פה עוד פעם את אותו הקרם הזה, אבל זה לאור יבש. אז זה כנראה אני אתן למישהי שיש לה אור יבש, כי לי זה פחות יתאים. יש כאן גם תרחיץ מקציף לפנים בגודל קטן. יש כאן מין קרם לחוט כזה שנקרא Moisture Surge, והקרם הזה בעצם אמור לספק לאור הלחוט למשך 12 שעות, הוא נועל את הלחוט בתוך האור, וככה האור נשאר לח ורענן כל היום, מאוד מעניין. ויש כאן מסקרה מוקטנת, זאת ה-High Impact, אני חושבת שזו כבר השלישית שיש לי, כבר סיימתי 2 כאלה מוקטנות, אני מאוד אוהבת את המסקרה הזאת, במיוחד ליום יום, היא לא דרמטית מדי, אבל היא עושה ריסים נורא יפים. ויש כאן גם ליפסטיק קטן וחמוד מסדרת קליניק פופ, והגוון שלו הוא 02 בר פופ, והוא פשוט נודי ורוד כזה. בוא נעשה לו סווואץ', אותו עדיין לא ניסיתי. הוא ממש, יש לו מין גימור מבריק שקפקף כזה. אני חושבת שהוא יהיה לי מאוד שימושי ליום יום, חמוד, חביב, מאוד אהבתי את הערכה הזאת של קליניק, איזה כיף. והדבר האחרון שקניתי בסנצ'ורי 21 זאת ערכה של ברברי שכוללת את הבושם ברית, את הקרם גוף שלו ובושם מוקטן לתיק. כאילו זה מין מוטיב חוזר כזה באמריקה, שהם עושים משהו גדול ולידו נותנים את המוקטן. זה ממש מגניב, אהבתי את זה, כולם לאמץ. לי נורא קשה לתאר ריחות, אני לא יודעת לתאר ריחות, אם זה לא פרחוני, או אם זה לא מתוק, או אם זה לא חמוץ, אני לא יודעת לתאר. אז קשה לי לתאר, אני רק יכולה להגיד שבשבילי הריחות שאני אוהבת הם ריחות אלגנטיים כאלה, שהם לא יותר מדי מתוקים, הם לא יותר מדי כלום, פשוט נעימים, אבל זה די עניין של טעם. אז אני אגיד לכם עוד פסמים שאני משתמשת, ותלכו ותריחו ותבינו את הסגנון פחות או יותר. אז הברית של ברברי מעולה, אני משתמשת במאבי של אוגו בוס, הוורוד. אני מאוד אוהבת אהבתי את הפטיט רוב נואר של גרלן, ויש כאן גם כמה פסמים בוויקטוריה שתכף אני אראה לכם, וזה הסגנון. אני מצטערת, אני לא יודעת לתאר ריחות, אבל לכו תריחו אותו, הוא מהמם, הוא ממש טוב, וכשאני שמה אותו תמיד שואלים אותי איזה בושם אני לובשת, והפסמים שלהם פשוט להיט. יאללה, בואו נדבר קצת על דרגסטור, אתן רוצות, נכון? מוצרי פארם יחסית זולים. דרגסטורס בניו יורק יש כמעט בכל פינה, לא בעיה למצוא אותם, יש CVS, Walgreens, Rite Aid, שזה אותו דבר כמו Walgreens, יש את טארגט, יש מלא. גם אם לא תחפשו, אתם תמצאו, כי זה באמת בכל פינה. המחירים בדרגסטורס הם הרבה יותר זולים מהארץ, זה אין ספק, אבל זה לא זול כמו שאני זכרתי שזה היה, וגם לא כל כך היו מבצעים כשאני הייתי, אז קניתי מוצרים די במחירים מלאים, אבל מחירים מלאים של שם זה לא המחירים של פה. עשיתי קניות גם בוולגרינס וגם בטארגט. בואו נתחיל עם וולגרינס כי זה פחות דברים.
מוולגרינס אספתי 3 מוצרים של Wet n Wild. קניתי את הקומפקט הזה. הקומפקט הזה בגוון דולסה דה לצ'ה, ראיתי אותו בהמון סרטונים ביוטיוב. וואי, האבקות ממש מרגישות חמאתיות כאלה. ואספתי גם 2 עפרונות, 2 עפרונות שאני חושבת שמתאימים גם לשפתיים וגם לעיניים. זה הגוון שלו הוא Top of the Morning, וזה הנודי יותר, נקרא Calling Your Buff. בטארגט קניתי קצת יותר. בואו נתחיל עם המוצר הכי מעניין נראה לי בקנייה הזאת, זה הברונזר הזה של Physicians Formula. אם אתן עוקבות אחריי, אתן יודעות שאני לא מתה למוצרים שלהם, רוב המוצרים שלהם די מאכזבים. כל הברונזרים שלהם והפודרות מפוצצות בשימר, אני לא מבינה את הקטע, אבל מצאתי סוף סוף מוצר אחד שהוא מט, וזה הברונזר הזה. הוא נקרא Butter Bronzer, כאילו ברונזר חמאה. והוא ממש יש לו מרקם כמעט חמאתי כזה, הוא לא אבקה מדי והוא לא קרמי מדי, הוא ממש כמו חמאה. האמת שהוא מאוד מאוד בהיר. הגוון שלקחתי הוא לייט ברונזר, אולי הייתי צריכה לקחת אחד יותר חזק, אני לא יודעת אם היה, אבל רואים אותו נחמד והוא בסך הכל נחמד. מה שכן, יש לו ריח מטורף של קוקוס. עכשיו זה ריח חזק, אם אתן אלרגיות לריחות אתן לא תאהבו את זה, כי גם אחרי שמניחים על הפנים ממשיכים להריח כמו קוקוס, ואני מתה על קוקוס, אבל הוא קצת מרוכז מדי, ואפילו לי באיזשהו שלב זה טיפה מפריע, אבל עדיין אני חושבת שזה ריח טוב. לא יודעת, אז אם אתן לא בקטע של ריחות, אל תקנו אותו. קניתי עוד ברונזר של NYC, שנים אני רוצה להזמין אותו, והוא אף פעם לא במלאי בשום מקום שאני רוצה להזמין משם. זה ברונזר גם שפעם הייתי רואה המון ביוטיוב, הוא נראה ככה, פשוט ברונזר לשיזוף, יש לו תת גוון כתום לדעתי, כן, לא כל כך רואים אותו בסוואץ', אבל הוא חמאתי, נמרח יפה, ואני מאוד סקרנית להתחיל להשתמש בו. אספתי 2 פריימרים מסדרת בייבי סקין של מייבלין. זה פריימר זול והוא פשוט מצוין, הוא מטשטש נקבוביות, גורם למייקאפ להישאר יותר זמן. אני ממש אוהבת אותו, ממליצה עליו בחום, לשימוש יומיומי, פצצה, ואפילו לשימוש מקצועי אני חושבת שהוא לא רע בכלל, אבל תמיד יש לי אותו בתיק, אני משתמשת בו כמעט כל יום. אספתי מסקרה של לוריאל, זאת נקראת Voluminous אוריג'ינל, בבלקסט בלק 310. אני מכירה מאפרת בטלוויזיה שאמרה לי שזאת המסקרה הכי טובה שרק בה היא משתמשת, אז רציתי לקנות אותה כבר הרבה זמן, וזו הייתה אחלה הזדמנות. אני חושבת שהייתה לי בסך הכל $10 בטארגט. כמו שראיתם בוולוג, הייתי בחנות שנקראת ביוטי 35, ביוטי 35, וזו השקית מהחנות. בחנות הזאת, אם אתן זוכרות, היה דיספליי ענק של ניקס, מלא מוצרים של ניקס, אז לקחתי כמה מוצרים של ניקס. הדבר הראשון שאספתי זאת פלטת ההיילייט והקונטור הזאת, והיא הורסת, משגעת. האמת שהרבה זמן התלבטתי אם לרכוש אותה, כי היא עולה בסביבות $30 אם אני לא טועה, או 20 ומשהו דולר, שזה די יקר למוצרים של ניקס, ובסוף ראיתי אותה בחנות ופשוט נדלקתי עליה ממש. היא נראית ככה, ויש בה 4 פודרות בהירות ו4 ברונזרים, ויש כאן ברונזרים בגימורים חמים ובגימורים קרים. זה למשל קר שעושים איתו קונטור, וזה בגימור, זה בתת גוון חם שאפשר לשזף איתו את הפנים. ויש כאן 2 היילייטרים, אחד יותר ורוד ואחד יותר קטמטם, והקטמטם זה היילייטר שיש עליי, אני כבר לא יודעת מה נשאר ממנו. בואו נשים קצת, רואות אותו? ההיילייטר הזה, תקשיבו, הוא כל כך יפה, כל כך עדין. אם אתן לא בקטע של ההיילייטרים המוגזמים שאני שמה בדרך כלל, כמו של עופרה, או כמו של בקה, או כמו של דבן, זה ההיילייטר שאתם ממש תאהבו, כי הוא מאוד מאוד עדין. עכשיו, אני גם הגזמתי פה, אבל אין בו שום חתיכות של שימר, הוא פשוט יפה, עושה את האור מבריק וזוהר בצורה נורא יפה, ואני ממליצה עליו. באמת, כאילו, הפלטה לדעתי שווה רק בשביל האלה. אני חושבת שהם צריכים להוציא את זה בנפרד. יש פה גם פודרת בננה וצהבבה ופודרה רגילה, ובאמת יש פה כל מה שצריך כדי לעשות את הצללות והערות. נהדרת. אני לא מאלה שיגידו לכם, לכו תקנו עכשיו. אבל אם שקלתן לקנות כאילו את הפלטות של אנסטסיה או של קט וון די, ואין לכם תקציב בשביל זה, כדאי מאוד מאוד, באמת ממש מוצלחת. עוד מניקס אספתי את הג'ל הזה לגבות, אתן ראיתן אותו בדמו,
הגוון שאני בחרתי הוא אספרסו. תקשיבו, זה הדבר הכי מוצלח לגבות שניסיתי ever. אני מאוהבת בדבר הזה. קודם כל צריך כמות קטנה ממש כדי לעשות גבה. זה ג'ל שהוא מאוד מרוכז, מאוד פיגמנטי, ואפשר כמובן לטשטש אותו, ואז הגבה לא נראית עשויה מדי. אפשר לעשות אותו ממש בולד, כאילו חזק. אפשר לעשות איתו אחלה גבת אינסטגרם. ממש מעולה ולא יקר בכלל. לדעתי הוא נותן פייט מטורף לאנסטסיה. הוא הרבה יותר טוב מהג'ל של אנסטסיה לדעתי. אני ממליצה בחום. ואגב, והוא מאוד עמיד. הוא החזיק עליי שעות, ממש מהבוקר עד הלילה. מעולה. עוד מניקס אספתי 2 עפרונות, הם נקראים Wonder Pencil. הם עפרונות בגוון ניודי כזה, שמשמשים גם כקונסילר, נגיד אם יש נקודה בפנים שרוצים להסתיר, אז משתמשים בזה, גם כיפורון שפתיים וגם כיפורון עיניים, אז את זה מאוד מעניין לנסות. אני לקחתי גוון מדיום אם אני לא טועה. הדבר האחרון שאספתי מניקס זו הפלטה הזאת, זאת פלטת קונסילרים, ראיתי אותה גם בכל מיני מקומות ביוטיוב. היא פשוט מכילה 6 קונסילרים שאפשר להשתמש בהם גם בתור קונסילרים וגם לחיטוב של הפנים. האמת שאני קניתי את זה בשביל שזה ישמש אותי לחיטוב של הפנים, אבל לצערי זה בהיר מדי, כאילו לקחתי את מדיום וזה בהיר בשביל חיטוב, הייתי צריכה לקחת את דארק, אבל זה כן יכול להתאים לי כדי לטשטש נקודות על הפנים, ואפילו אפשר להשתמש גם בצהוב בשביל הערות, כאילו לא עפתי על המוצר, אבל הוא כן יהיה לי שימושי אני חושבת, אולי תראו אותו כאן בסרטונים בהמשך. בסרטון הראיתי לכם שיש דיספליי ממש גדול של לקים של אסי שעלו $6, אז לקחתי 3, אחד בגוון חום בורדו שאין לי מושג איפה הוא, ולקחתי גם את השניים האלה. זה הבז'י Cocktails and Coconuts, ממש חמוד. לא ניסיתי אותו עדיין, אני רואה שהוא מין בז' כזה עם קצת נצנצים, וזה מין ורוד בייבי כזה, הוא נקרא High Class Affair, והוא מהמם, זה מה שיש לי עכשיו על האצבעות של הרגליים, הוא פה ממש יפה, ורוד אטום ומאוד עדין, ממש אהבתי אותו. הלקים של אסי לא מחזיקים בשיט על הציפורניים בידיים, כאילו אחרי יום הם מתקלפים לי וזה מבאס, אבל על הרגליים דווקא זה מחזיק המון זמן, ואחלה, אני ממש אוהבת. ואספתי גם עוד לק אחד, יש להם שם סטנד של OPI, ולקחתי את הלק הזה שיש לי על הציפורניים עכשיו. זה פשוט לק בגוון חום אגוז, הוא נקרא Icebergs and Fries, יכול להיות. פשוט חום אגוז יפהפה, אני ממש אוהבת אותו, הוא אטום, הוא סתווי, הוא חורס, והוא מחזיק דווקא לא רע על הציפורניים כל עוד לא שוטפים כלים. אז נשאר לנו רק לדבר על ויקטוריה סיקרט ועל עוד קנייה אחרונה שמתקשרת להגרלה שתהיה. אז ככה. אז זו השקית החמודה שלי מוויקטוריה סיקרט, היא ממש משוקמקת, אני שמרתי אותה בשביל הסרטון, תעריכו. בוויקטוריה סיקרט קניתי 3 בשמים, אני נורא רציתי לקנות את הקרמים לגוף שלהם, אבל הם שינו ממש את כל הליין של הקרמים לגוף, ואני לא אוהבת את הריחות החדשים שלהם. רציתי את ונילה לייס ואת אמבר רומנס, 2 ריחות שאני ממש אוהבת, אבל הם בשום חנות לא היו את הבקבוקים הישנים. אז התבאסתי, אבל אני לא יכולה לצאת מוויקטוריה סיקרט בידיים ריקות, ולכן קניתי בשמים. אז הבושם שלקחתי בגודל הגדול, בגודל של 50 מיל, זה טיז. שוב, אני חושבת זה בושם בסגנון של הריחות שאני אוהבת, שמזכיר את הברית, מזכיר את פשוט ריחות שהם נעימים, אלגנטיים, לא מפריעים לאף אחד, אני מקווה. ככה נראה הבקבוק, זה שחור ורוד וסקסי, והוא מגיע עם המשאבה הזאת שאיתה פשוט מחברים, אני אראה לכם איך עושים. וככה גם אני אזכר איך הוא מריח. השתמשתי בו כשהייתי בניו יורק, השתמשתי בו המון. אז פשוט מלבישים את זה ככה. רואות? אז זה נראה, אמור להיות ככה על הצד. אז ככה זה נראה, ופשוט לוחצים על המשאבה, והיא מפגיזה אותנו בריח נורא. נעים. פשוט כאילו נכנס לי לפה. ובגלל שרציתי לנסות עוד ריחות של ויקטוריה, אז לקחתי עוד 2. לקחתי את Oh So Sexy, וזה בעצם מיסט כזה, שאפשר להשפריץ על כל הגוף.
כמו יש לו ריח פירותי כזה ונעים, יחסית עדין לריחות של ויקטוריה. ולקחתי את בומשל, ככה זה נראה בלי עטיפה. הם כל כך סקסיים, כאילו הבשמים של ויקטוריה. אז ככה זה נראה, זה פשוט בקבוקון כזה של בושם אבל ברולר. רגע, אני מנסה לפתוח אותו, אתם תראו שיש לו מין גלגלת כזאת, כמו של דאודורנט, ומשתמשים בזה, וואו, יוצא מלא, כדי להניח את הבושם. והמקום האחרון שהייתי בו זו החנות שנקראת אלקון קמפני, אם אתן זוכרות בסרטון. חיפשתי אותה במיוחד, פשוט כי הם מוכרים את הפודרה הזאת של RCMA, ועכשיו אתן מבינות שאחת מהן הולכת אליכן. אם לא ראיתן את הוולוג, זו פודרה שהיא ממש מדוברת ביוטיוב. כולן מדברות על הפודרה של RCMA. קטלין לייטס אמרה שהיא יותר טובה מהפודרה של לורה מרסיה, שזה לא כזה קשה, כי אני לא מתה על הפודרה של לורה מרסיה, רק שתדעו לכן. אבל כן, כולן עפות עליה ואומרות שהן החליפו את הפודרה שלהן בפודרה הזאת, וזו פודרה שעולה בסך הכל $12 ומקבלים כמות מטורפת, כאילו זה ממש גדול. אז היא נקראת RCMA No Color Powder, זה פודרה שהיא גרוסה נורא דק, אין לה צבע בכלל, אז אפשר להניח אותה גם על הגוון אור בהיר ביותר וגם על הגוון אור כהה ביותר, ואני באמת ראיתי סרטונים ביוטיוב של כהות אור שהשתמשו בפודרה הזאת ולא רואים שהן שמו פודרה, והיא מקבעת את האיפור וגורמת לאור לראות מט. אני יכולה להגיד לכם שאחרי שהנחתי אותה, האור שלי פשוט הרגיש כמו כתיפה, הוא הרגיש כל כך נעים. מאוד אהבתי את זה בפודרה הזאת. מה שלא אהבתי בפודרה הזאת זה את האריזה, זו אריזה כמו מלחייה כזאת, ופשוט אין איפה לשים את הפודרה. אני חושבת שאפשר לראות בדמו שאני הנחתי פודרה על היד, ואז השתמשתי במברשת כדי לקחת את הפודרה, וזה עף לכל מקום, וזה עושה ממש בלגן גדול. אולי דרך נכונה יותר תהיה לקחת פף ולהעביר ישר לתוך הפף, זה יכול להיות רעיון. מה שהרבה פעמים מייקר מחיר של מוצר איפור זה האריזה שלו. אני מניחה שבגלל שהאריזה היא כל כך זולה, זה מה שמאפשר לפודרה להיות באמת זולה. אז דבר בא על חשבון דבר אחר, בסך הכל היא פודרה די מוצלחת. אז כן, אז כמו שהבנתן, אני מגרילה לכן זי פלט ואת הפודרה של RCMA. מישהי אחת תזכה בשני הדברים האלה. אז לפני שנדבר על הפרטים של ההגרלה, אני רק אראה לכם את המוצר האחרון בהחלט לסדרת ההולי מניו יורק, וזה הביודרמה. איך שראיתי אותו בחנות ישר חטפתי. זה מוצר שהוא מאוד יקר בארץ. זה בעצם כמו מים מסלרים כאלה שמשמשים לניקוי של האור, להסרת איפור, לאיזון הלחות באור. אלה בפקק האדום זה מתאים לאור רגיש, האור שלי לא רגיש, אבל אם זה מתאים לאור רגיש, זה מתאים בעצם לכולם, והם גם אמורים להרגיע את האור. השתמשתי בהם פעם אחת ומאוד התרשמתי, הם מסירים איפור מאוד יפה והם נורא נעימים, אין להם ריח. אפשר להזמין אותם לדעתי מ-e-chemist, אני אשאר לכם קישור למטה. אני מאוד אהבתי, אני חושבת שקצת יותר אהבתי אותם מהמים של גרניה, אבל זה משימוש אחד, אז קשה להגיד. וזהו, אז בואו נדבר על הפרטים של ההגרלה. אז כדי להשתתף בהגרלה ואולי לקבל את השניים האלה, כל מה שאתן צריכות לעשות זה א', להיות רשומות לערוץ, ב', לתת לייק לסרטון הזה, ג', לראות את כל הסרטונים שלי מההתחלה ועד הסוף, סתם, זה לא באמת. הדבר השלישי שאני רוצה שתעשו, זה פשוט תשאירו לי תגובה למטה. פשוט לאן אתן הייתן רוצות לנסוע? כאילו, מה היעד החלומי שלכן? שלי היה ניו יורק, אני פשוט עפתי שם, אבל אני רוצה לדעת גם מה היעדים שלכם, אולי תתנו לי גם רעיון ליעד הבא שלי, ותספרו לי מה הייתן רוצות לעשות שם. ואם כבר הייתן באחד כזה והגשמתן איזשהו טיול חלומי, אז גם תספרו לי, אני ממש אשמח לשמוע את החוויות שלכן מהטיולים שלכם בעולם. אז זהו, תודה שהייתן איתי וליוויתם אותי ככה בחוויה הבלתי נגמרת הזאת מניו יורק. אני מקווה שנהנתן, אנחנו נתראה כאן בסרטון הבא. אני מקווה שזה יהיה ממש בקרוב. I love you. נשיקות. ביי.